היה משפחה, משפחה מאוד טובה, שהאישה הייתה מורה, ופעם אחת היה ביניהם קצת איזה אי ההבנה, ואז הם באו אל הרב ושפכו את הלב. ואז האישה אומרת, אני מאחרת לפעמים לבית ספר. ובדרך כלל המנהל לא תופס אותי. פעם אחת באתי לבית ספר, והמנהל ראה אותי שאני באתי מאוחר. בהפסקה שכולנו היינו בחדר מורות, המנהל נכנס ונתן לי, כמו שאומרים, מי שבירך, איך איזה הפקרות זאת, איך אני לא לוקח את העבודה שלי ברצינות, כל הילדות מחכות לי, נתן לי מתן. הייתה נפגעתי עד עומק נשמתי, כל המורות הסתכלו עליי ודיברו, והרגשתי שאני רוצה להיקבל. באתי הביתה, אני אומר את זה לבעלי היקר, ובעלי אומר לי, הוא צודק, הוא צודק, את צריכה לקום בבוקר יותר מוקדם, את צריכה לעשות את זה. ואז פרצתי בבכי, איך הוא לא מבין אותי, איך הוא לא מרגיש אותי, פרצתי בבכי. הבעל אומר, אני לא מבין מה היא רוצה. המנהל צדק, היא מקבלת משכורת, זה אחריות, כל הבנות מחכות לה, איזה חינוך זה, איזה הרגשה זה. מה היא רצתה שאני אגיד? שהוא לא צדק? שאני אבוא אליו להגיד שהוא לא צדק? מה היא רצתה? מה באמת היא רצתה? עכשיו באה השאלה. כשהבעל שומע כזה דבר, מה הרגש שמתעורר בו? הרגש שהתעורר בו זה שהמנהל צודק, היא לא בסדר. ואז הוא מגן על היושר, על הצדק. אבל מה הוא צריך היה להרגיש? צריך להרגיש, אשתי מה אחרת? איך אני מתקן את זה? איך אני משנה את המצב? איך אני גורם שזה לא יקרה עוד פעם? ואז היה נפלא שאם הוא היה אומר, אויבי, הצטערת מאוד? אני מתאר לעצמי שכל המורות הסתכלו עליי. דבר ראשון, תשתתף בצער שלושה. תתחבר אליו. ואז ברגע שאתה מרגיש אותו, הוא נפתח הלב שלו נפתח. ואז אחרי זה אולי היית אומר, את יודעת מה? אני גם אקום קצת יותר מוקדם לעזור לך. לעזור לך להכין את האוכל, לעזור לך לסדר את הבית, מה שלא יצטרך בכדי שתבואי בזמן לבית ספר. זאת אומרת, כשמתעורר אצלי חוש ביקורת, מישהו עשה דבר לא טוב, איזה הרגשה מתעורר בי? הרגשה של כעס, הרגשה של חלילה שנאה לשני, איך הוא עשה כזה חטא, כזה פשע, איך הוא הזיק, איך הוא התעלל, לא חשוב מה, איזה דבר שלא יהיה. או ההרגשה שמתעוררת בי, זה משהו אחר לגמרי. ההרגשה שלי, איך אני משפיע על השני שהוא לא יעשה את זה. איך אני מתחבר אליו, ואני באהבה מרחם על הבעיה שלו, ונסה ביחד איתו לפתור את הבעיה. ואז שינית את המצב.